הכנס הזה במסגרת סדנת יובל נאמן למדע, טכנולוגיה וביטחון, כנס מספר 93 בסדנה. והשנה, הפעם, אנחנו מפעם לפעם עושים כנסים על חלל, הפעם יש לנו אירוע מיוחד, כי אנחנו מציינים גם 30 שנה לייסוד סוכנות החלל הישראלית, שגם זה אני אדבר אחר כך, אנחנו נדבר אחר כך על יובל נאמן, גם זה המצאה שלו, הוא בנה את הסוכנות לראשונה. ואנחנו, יש לנו סדר יום די עמוס, מה שאני רוצה להגיד אחר כך על יובל נאמן ועל הסדנה הקודרים אני אגיד אחר כך, ואנחנו נפתח בברכות מנשיא אוניברסיטת תל אביב, פרופסור יוסף קלפטר, בבקשה. בוקר טוב לכולם. אני שמח לפתוח את הכנס לציון 30 שנה לסוכנות החלל הישראלית, כנס שהתמקד בפועלה של הסוכנות על פני השנים וגם בשימושים אזרחיים בחלל. אני רוצה ראשית להודות לפרופסור יצחק בן ישראל, אלוף במילואים יצחק בן ישראל, ולמנחם קדרון, מנהל הסוכנות החלל, על ארגון הכנס, ותודה על ההזמנה. ברכות מיוחדות לגברת דבורה נאמן, הנמצאת איתנו כאן, שלום דבורה, אלמנתו של פרופסור יובל נאמן זכרונו לברכה, אשר על שמו קרויה הסדנה, וברכות גם למנהלי סוכנות החלל לדורותיהם הנמצאים איתנו היום. פרופסור יובל נאמן, לשעבר נשיאה של אוניברסיטת תל אביב, יובל היה הנשיא השני של אוניברסיטת תל אביב, כמו שציין כבר איציק, הוא היה אחראי לקידום חקר החלל והפעילות הישראלית בחלל, וכשהוא כיהן כשר המדע, הוקמה תוכנית החלל של ישראל, והוא תרם רבות רבות לקידומה. אני רוצה לציין שתרם בדרך עקיפה נוספת, הוא גם זה שבהשראתו נפתחה הפקולטה להנדסה באותה תקופה באוניברסיטת תל אביב. בשנת 1983, זו השנה שבה הקים יובל את סוכנות החלל, הוא גם כיהן כיושב ראש הסוכנות עד ל-2005, ואז החליף אותו הפרופסור יצחק בן ישראל, שהיום עומד בראש הסדנה. עכשיו, מדוע האקדמיה, מדוע אוניברסיטת תל אביב? האקדמיה הישראלית ואוניברסיטת תל אביב בפרט מובילות בהרבה מאוד מחקרים ותחומי ידע בעולם, וביניהם, על פי כל מיני מדדים, גם בחקר חלל ובהנדסת חלל. בכלל, האוניברסיטה, אוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטות אחרות, הם קרקע מאוד פוריה למדע בסיסי, שעליו מבוססים כמובן יצירת ידע, שעליו צומחות טכנולוגיות והתפתחויות מדעיות. דוגמאות הם סייבר, חקר ימים, וכמובן דוגמה היא גם חקר החלל. מה קורה באוניברסיטה? בפקולטה למדעים מדויקים למשל, עוסקים חוקרים בחקר החלל החיצון, בהיווצרות היקום, הדברים קשורים, וכאן בסדנה ידבר פרופסור שי צוקר על הפרויקט הבינלאומי שהוא משתתף לחקר החלל באמצעות החללית גאיה. בפקולטה להנדסה, שכמו שציינתי, שהוקמה בהשראתו של יובל נאמן, עוסקים בהיבטים הנדסיים הנוגעים לטכנולוגיות חלל, ואנחנו מאוד מאוד רבי תחומים כאן באוניברסיטה. אז בפקולטה למדעי החברה עוסקים בהשלכות על כלכלה, על פוליטיקה וגם על ביטחון. זה תחום ידע ייחודי שלמעשה הוקם במסגרת הסדנה שחוגגים לה כאן, או במסגרתה חוגגים את מציינים את 30 השנים. התחום הזה הוקם בהובלת, שוב, איציק בן ישראל ודוקטור דגנית פייקובסקי. המומחיות שנוצרה כאן בסדנה, אפשר לציין אותה בכך שהיא למעשה, הצוות כאן הוביל את הצוות הלאומי לגיבוש תוכנית החלל האזרחית שיצאה לדרך לפני שנתיים. בנוסף לזה, מזה שנתיים פועל בסדנה מוקד ידע שהוקם בסיוע מפאת, ובראשו עומדת אותה דוקטור פייקובסקי, שמטרתו לספק בסיס ידע רחב ועדכני לכל אלה
שעוסקים בתחום החלל. הזכרתי קודם את המילה סייבר, ואני רוצה לומר שבשנים האחרונות מתחזקת ההבנה שיש לחבר את תוכנית החלל והנושא הסייבר. הרי כל דבר קשור לסייבר, כל דבר שיש בו תקשורת מחשבית כמובן. שני התחומים האלה, חלל וסייבר, מזינים זה את זה, הם מספקים לנו הזדמנויות לקואופריישן, לקולבורציה, וכאן אני רוצה לומר שיש להם גם אתגרים משותפים, וכאן אני רוצה לברך את פרופסור איציק בן ישראל על עוד מיזם אחד. אוניברסיטת תל אביב הוכרזה כמרכז לאומי לחקר הסייבר, ואז אנחנו כאן משלבים חלל, סייבר וכל מה שיצא מזה. אז אני מאחל לכולכם סדנה פוריה ויום מעניין. תודה רבה.